כמו איזה ג'יפ כזה גדול, זרקו להם בפנים עם מח שמה ויבד זכרם, זרקו להם בפנים רימון. או עם אנשי הצוות שלו, קפץ על הרימון, כדי שהחברים שלו ייפגעו, נהרג, והם נפצעו. ואיזה כוח של יהודי. מה זה לקפוץ על הרימון? אפילו שאתה להשמיד לתמות. לחשוב על זה רק. איזה תעוזה, איזה מסירות נפש למען האחר. זה רק מה המסעה של דברים כאלה, זו לכם. אצלנו יש מסירות נפש למות, ושאחרים לא ימותו. אצלהם, יש להם מסירות נפש למות כדי להרוג אחרים. הוא יעשה פיגורה, הוא יתאבד ששאחרים ימותו. אצלנו מתאבדים כדי לחיות אחרים. נצא את ההבדל אח שלי, אחי ההבדל הענק! לא קטן. אני גאה להיות שייך לעם הזה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, עכשיו אתם יכולים לדעת שבאחרנו קוראים בריקוד, שאני לא נראה כמו המפלצות הללו. זה פשוט מטורף. לאיזה רמה של אפס, של הציוד שמתחת לאפס, של מיליון מעלות מתחת לאפס, יכולים להגיע בני העוולה האלה.